רגל, אף, רגל, מנורה, אף, מנורה, אף, רגל, אף, מנורה, מנורה, רגל, אף, מנורה, רגל, אף, מנורה, רגל, אף, מנורה, מנורה, רגל, אף, רגל, אף, אף, מנורה, אף, מנורה, רגל, רגל, אף, רגל, מנורה. עכשיו אתה מתעלם ממה שאתה שומע ועושה מה שאתה רואה. אף, מנורה, מנורה, שם המנורה, רגל, אף, רגל, אף, מנורה, מנורה, אף, רגל, מנורה, אף, מנורה.